ואני ירדן. ואנחנו 3 שנים בקיממה. כי יש לנו פה הרבה חברים. זה ממש כיף כאן. ואנחנו באים לכאן כל שנה. וגם לא נפסיק עד שנהיה מדריכים. קיממה זה אני, אקשן בטירוף. Kimama for me is like an opportunity to meet new people from all over the world and meet new friends and have fun. Kimama זה חופש, זה כיף, זה מלא חבר'ה, מלא חברים, זה הרבה להתאמן באנגלית ולפטפט באנגלית עם כל החברים. זהו, בעיקר כיף שלו, זה מה שחשוב. From LIT. We are here for session 1 2014. We love Kimama! Yeah, what she said. Kimama ze akai, Kimama ze gu, Kimama lama action bedru, Kimama ze indiani, Kimama ze kanu. שקט מהילדים. למה? חלק מאיתנו שקט מהילדים.